תראי, הכתם הוא גדל. הוא ממש ממש גדל. וואי, מוזר, צריך לתעד. וואו, ממש גדל. הנה, אני כל כך שמחה לראות אותך פה היום. את יודעת איך אני דאגתי לך? אני ממש פחדתי שתפלי למשכב או גרוע מזה, אני באמת. באמת? ברור. לא חשבתי שכזה אכפת לך ממני. אוי, נו, כמובן, אנחנו הרי כפסע מתחרות המוקדמות שתחיה אם נעלה לשלבים הסופיים של התחרות. לכן זו פעם אחרונה שאת מגלה כזה חוסר אחריות ומתעלפת לי לפני הופעה, הבנת? משורה משחרר רק המוות, טוב, ברור? טוב, תלמה, אחותי לא עשתה שום דבר בכוונה, וגם ככה כל הדיל הזה שלכם מוגזם. די, אלכס. יפה, אנה. התנצלותך התקבלה. זה לא בסדר. זה לא מגיע לך העונש הזה. היי, זה ממש שטויות. חוץ מזה, אני די נהנת. באמת? לא. אבל מה זה משנה? כולה מקלה. מה כבר יכול להיות? חורשת האקליפטוס. סטופ! דוב דרך לך על האוזן. החוצה! תודה, דימה. מה קורה ולמה יש שלט של אודישנים בחוץ? מה פירוש? אנחנו עורכים אודישנים לסולן חדש שהצטרף למקהלה במקום נשרי. נשרי עזב? נשרי פוטר. לא ציפית שאני אשאיר אותו אחרי מה שקרה אתמול, נכון? דווקא חשבתי. תודה, בילי. נקסט! אנחנו לא נוכל להשתתף במוקדמות בלי סולן. ולשם כך התכנסנו לפה היום. נקסט! יכול להיות שאין שם אף אחד? לא. על הנגב יורד לרסב ומקצית כוכבים חרש חרש. ממש לא! נו ככה, גילי, אני לא חשבתי שתרדי לרמה הזאת. גם אני לא חשבתי שתרד לרמה של לירי, אז אולי? איך יכולת, בוגד? זה היה גדול ממני, גילי. תתפלי, יש בלירי צדדים שאת לא מכירה. שטויות. היית צריכה לשמוע את השאר במחוזת יום הזיכרון. אני אשכרה בכיתי בשיר הרעות. זה כמו שאמרת לי פעם. אני מצטער, גילי. דברים השתנו. טוב, נשרי. בכל מקרה, אני מוכן להיות הביגר מן ולחזור למקהלה. דימה, תביא לי את הטרומבון של האיומים. אני משמע את הטרומבון. רגע, שנייה, עצרו. נשרי, תן לנו רגע. גילי, גילי, שנייה, בבקשה. אנחנו נפסיד במוקדמות בלעדיו. יש משהו במה שאומרת גלגול. פשוט נצביע? מי בעד להשאיר את נשרי? הבנתי.